צהריים טובים ומבורכים, ציבור יקר ונפלא, עם קדוש, בני ישראל המתוקים, בני ישראל יהודים יקרים וחביבים, כל יהודי ויהודי, אין שום כסף בעולם שיכולים להעריך ערך הגודל יקר יוקר של איש יהודי. כל המיליארדים, כל הטריליונים שבעולם לא מגיע לערך של איש יהודי אחד. ונדגיש, אם חושבים שהכוונה לגדול בישראל, אדמו"ר או רב קהילה או מנהיג ישראל, ראש ישיבה, טעות, טעות גדולה. הכוונה לכל יהודי ויהודי, ונסביר. ידוע שאחד מגדולי אדמו"רי החסידות, הצדיק הקדוש רבי ישראל מרוז'ין, זכותו תגן עלינו, שכבר נפטר בשנת תר"י, כלומר 174 שנה, אין לנו עכשיו לא את המילים ולא את הזמן המספיק להסביר מה הכוונה, ממי מדובר. מדובר מיהודי שהוא היה ילד בן 16, אז נפל לו פעם החגורה ממנו, אז אחד מגדולי הצדיקים, האוהב ישראל מאפטה, שהיה זקן האדמו"רים, רץ והרחין את עצמו לרצפה והרים את החגורה, וחגר את הגוף הקדוש של הבחורצ'יק הצעיר. שאלו אותו האדמו"רים האחרים, רבי, מה קורה כאן? אתה זקן האדמו"רים, מדובר כאן מבחור בן 16, נכון? צדיק, תלמיד חכם. הוא ענה, עשיתי עכשיו, קיימתי עכשיו מצוות גלילה לספר תורה. ספר תורה גוללים בחגורה, הבחור הזה הוא קדוש כמו קדושת ספר תורה. אצלו היה פעם דבר, קרה פעם דבר מאוד מרגש. פעם לכבוד חג שמחת התורה, התאסף בלי עין הרע ציבור ענק מאוד מאוד גדול. הגבאים ראו שלפי הציבור המבורך שהגיע, אי אפשר יהיה לקיים את ההקפות בליל שמחת תורה, שעם ישראל חוגגים ורוקדים וסיסו ושמחו בשמחת התורה, כיוון שהבית כנסת צר מלהכיל את כל הציבור. הם החליטו ככה, זה היה הבית כנסת של האדמו"ר הצדיק רב ישראל מרוז'ין, בעיירה שהוא היה גר, היה גר קודם ברוז'ין ואחרי זה בסדיגורה, ושם היה בית כנסת העירוני, היה בית כנסת גדול. הגבאים באו כמובן במשא ומתן עם הגבאי בית הכנסת הגדול, האם הם מסכימים שהרבי עם כל החסידים יבואו לקיים את ההקפות בשמחת תורה, וכמובן נהנו בשמחה. אבל עם כל זאת הם ראו שלא יהיה כל הציבור, לא יוכלו להיכנס בבית כנסת הגדול. מה הם הגיעו, לאיזה מסקנה? הגבאים כמובן בלי לשאול את הרבי, כוונתם היה רק לטובה, רק לברכה ולששון ולשמחה. אז הם החליטו ככה, שאחרי תפילת ערבית בליל החג, שאחרי התפילה אז הולכים לקיים את המנהג להקפות של שמחת תורה והריקודים של מצווה עם הספר, עם הספרי תורה. אז הגבאי הכריז אחרי תפילת ערבית לפני התחלת ההקפות, הוא ביקש כמובן בכל לשון של בקשה עם מילים מאוד עדינים ומרגשים, שכיוון שהציבור כל כך גדול בלי עין הרע, אז מבקשים שהרבי והבנים, המורה הוראה, הדיינים, הראשי ישיבות, הרבנים, הבנון של קדושים, כלומר אלו שבמשרה הגבוהה, הם ילכו לקיים את ההקפות עם הצדיק בבית כנסת הגדול. והגבאי, כך הוא הכריז, שהיהודים הפשוטים, בעידו שהוא אמר דיפושת עידן, היהודים הפשוטים הם יישארו כאן לקיים ההקפות. כמובן ציבור גדול, שהם אפילו שהם יש ברוך השם אצל עם ישראל גדולי תורה, רבני ראש ישיבות, עם כל זאת הענווה עצומה אצלהם גדול מאוד, וחלק ניכר מאוד
נשארו בבית כנסת של הצדיק, וכמובן במקביל התחילו לצאת הבנים של הצדיק, החתנים, נכדים, וכמובן הדיינים, חלק גדול, והצדיק נשאר במקום שלו, לא זז. עובר 5 דקות, 10 דקות, 15 דקות, 20 דקות, והגבאים עומדים ומשתוממים. הרי היה צריכים ללכת לקיים מצוות הקפת ספרי תורה, ולמה הרבי נשאר על המקום? ניגש כמובן הגבאי בכובד ראש, בהכנעה, ואומר, כבוד הרבי שליטה, צריכים ללכת לעשות את הקפות? אז הוא אמר לו, בא בחשבון, לא, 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 אני לא הולך. רבי, מה קרה? איך העסת, כך הוא ענה לו, איך העסת להוציא מהפה שלך ולומר את המילה פושט יידן, יהודים פשוטים, האם יש יהודי אחד שיכולים להכתיר אותו בתואר פשוט? הרי כל יהודי ויהודי הוא יקר מזהב ומפז, וכל יהודי ויהודי, כמו שאמרתי מקודם, כל הכסף שבעולם לא מגיע ואין לו את הערך, את הערך שיש לאיש יהודי. איך אתה עשית את הדבר הזה ואתה הוצאת מהפה שלך את המילה לומר דיפושת יידן? אם אתה רוצה שאני אלך, תתקן את עצמך ותכריז שכל הקהל המתוק והנכבד, כולם כאחד אלו יוצא מן הכלל, יבואו יחד ונערוך יחד את הקפות, נרקוד ונשמח עם הספרי תורה לכבוד השם יתברך ותורתו. כמובן הגבאי לא חשב חלילה וחס רגע אחד לפגוע באף יהודי, אבל הוא הכריז את המילים האלו יהודים הפשוטים, הרבי תיקן אותו, הגבאי תקף ומיד הכריז מה שהצדיק אמר, וכולם כמובן יצאו עם הצדיק רב ישראל מרוז'ין לערוך את ההרקפות לספרי תורה. עם המילים האלו אני אומר, יהודים יקרים וחביבים, אין הגדרה של יהודי פשוט, כל יהודי ויהודי, ואני חושב שאף על פי שזה ייקח כמה דקות לפני שניגש לשיחה לפרשה, בימים אלו, אחרי שעברו 8 ימי חנוכה נפלאים והמתוקים, אחרי שכבר רחמנא ליצלון נכנסים בשבוע העשירי, שמי פילל ומי מילל ולמי בכלל היה לו אבא אמינה, אפילו אלו שממונים על הביטחון פה במדינה, כל אנשי הצבא, כל האנשים שיש להם משרות גבוהות, הם מודים ואומרים, לא חשבנו, לא פיללנו, שרחמנה לצלון, קילומטרים, קילומטרים, עשרות קילומטרים של בונקרים, רחובות שלימים, בניינים שלימים, הכפרים שלימים, רחמנה לצלון עם דבר אחד, רחמונה לצלון, חר בחותיכיה, מה עוד יכולים לעשות, איזה סוג נשק חדיש, קטלני, רחמנה לצלון, נגד העם הקדוש, נגד העם סגולה, נגד העם הנבחר, הרי שומו שמיים, אני לא יודע, אני אף פעם לא עסקתי בפוליטיקה, והקדוש ברוך הוא יעזור לי, אלא שאף פעם לא יהיה לי שום חלק בדבר הזה, איך ייתכן? הרי צריכים להיות לפעמים אדם אינטליגנטי. יש אנשים רשעים, מאוד מאוד שפלים ושחתים, אבל בדרך כלל הם עושים את זה באופן אינטליגנטי, שלא בכלל יבחינו שידם במעל, שיש איזה בעיה. פה רחמונא ליצלון, בלי שום בושה, בלי שום בושה, מיליוני ערבים, מיליוני גויים, יודעים ורואים, ומראים כל התיעודים, רחמנא ליצלון, איך בחדרים ששם יושנים תינוקות, בחדרים של חדרי רפואה של חולים שזקוקים לחמצן ונושמים בקושי וכל רגע עלולים למות, במקומות הכי עדינים, במקומות הכי אסתטיים, רחמנא ליצלון,
לצלול בונקרים בונקרים של כמויות של תחמושת של רחמון לצלול שיכולים להחריב עיירות ומדינות שלמות. האם אנחנו לא צריכים להגיד ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא יעשני גוי ולרקוד לצאת עם ריקוד, ולא מתכוון עכשיו בבדיחה, שאנחנו אומרים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. חשבתי אם מותר לומר מה הקשר, כמובן בשעת מתן תורה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הוא בחר בנו מכל העמים, אבל יש כאן רעיון עמוק. גמרא במסכת שבת בדף פחת פטט, הסוגיה של קבלת התורה, ואותו דבר במסכת עבודה זרה דף ג עמוד א', הגמרא אומרת דבר מאוד מרגש. בפרשת בראשית, בשש הימים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב ככה: ויהי ערב ויהי בוקר יום ראשון, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. רק ביום השישי כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי. למה לא כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום שישי? ביום ראשון לא כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום הראשון או יום השני. למה ביום השישי כתוב היי על יד השישי? מביא רש"י הקדוש הצהל שני פירושים, שניהם מופיעים בגמרא שלנו. הגמרא אומרת ה-A זה רמז, ל-A זה חמש, חמישה חומשי תורה, או השישי מרמז על יום השישי בסיוון, חודש סיוון, שאז קיבלו עם ישראל את התורה. והגמרא אומרת ככה: את קדוש ברוך הוא התנה תנאי עם העולם, כשהוא ברא את העולם, והוא אמר ככה: אם עם ישראל יקבלו את התורה, אז בסדר, העולם יתקיים. ואם לאו, אני אחזיר אתכם לתוהו ובוהו. לשון קודשם של תנאים הקדושים במסכת שבת ובמסכת עבודה זרה ג' עמוד א'. כלומר, הקדוש ברוך הוא של פרשת בראשית כתוב, בראשית ברא אלוקים את הארץ, השמיים את הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את הכל בשישה ימים. אומרת התורה הקדושה שהגיע היום השישי שהשם יתברך גומר את כל הבריאה, ואחרי זה מגיע יום שבת קודש, הקדוש ברוך הוא אומר אני עושה תנאי, אני השם יתברך שאני בראתי את הכל יש מאין, הכל היה תוהו ובוהו, ועכשיו אני בראתי את העולם ועשיתי את הכל, אני עושה תנאי, עם ישראל יקבלו את התורה, העולם מתקיים, ואם לא העולם נהיה חוזר להיות תוהו ובוהו. המהר"ל זצ"ל, מהר"ל מפראג הקדוש, המהר"ל מפראג שואל, מה הכוונה תוהו ובוהו? שאם עם ישראל חלילה וחס היו אומרים כמו הגויים, שעכשיו משברך פנה לישמעאל, לישב, אתם רוצים את התורה, והם שאלו מה כתוב, זה אמר לא יסיר צח, לא יסיג נוי, והדברים אחרים הם סירבו. אם עם ישראל היו מסרבים לקבל את התורה, האם הכוונה תוהו ובוהו פירושו שהקדוש ברוך הוא יפוצץ את העולם, כלומר השמיים והארץ יחרבו ויש שוב רק חושך ומים על פני תאום, לא יהיה אנשים, לא יהיה עשבים, לא יהיה בניינים, לא יהיה חיות ואימות, מה פירוש? אומר המהר"ל מפראג, לא, לא, לא זה הכוונה. תוהו ובוהו הפירוש הוא ככה, הוא אומר, בוא ניקח דוגמה. ילד יהודי קטן, מימי קטנותו, האבא והאמא מחנכים אותו, בנינו היקר, דבר שזה לא שלך, אסור לנגוע בזה. לא תגנוב, מצאת משהו, יש מצווה של השבת אבידה. אדם מתבגר והקדוש ברוך הוא עוזר, הוא נכנס לדוגמה בעולם המשחק, מסע ומתן, מלמדים אותו, דע לך שלרמות את השני, לגנוב מהשני אפילו פרוטה אחת, חמור עד למאוד. תדע לך שכל פרוטה ופרוטה שיש לאדם כבר קצבו לו בראש השנה. אם אתה חושב שאתה תרמה, אתה תגנוב, אתה תעשה דברים לא נכונים, אתה תרוויח מזה, אתה לא תרוויח מזה. ורואים מיליוני מיליוני יהודים בעולם, בסייעתא דשמיא, ההתנהגות שלהם מושתת על פי דרך התורה, נזהרים קלה כבחמורה,
הם בשעת הדשמיה עשרות פעמים היה להם אפשרות לרמות את השני, לגנוב דת מהשני, לרמות את השני, אבל הצו האלוקי לא יסגנוב, אל תגנוב, אל תרמה את השני, והם נזרים, וברוך השם עושים חיל, הם בלי עין הרע מצליחים מאוד מאוד, וברוך השם. לעומת זאת, אצל הגויים, העולם הגוי שהילד אף פעם לא מקבל את החינוך הזה, גוי רואה את השני יוצא, והוא יודע בדיוק, יוצא מהבנק, שהחבר שלו יש לו עכשיו ארנק מלא עם כסף, אין לו בעיה לגשת לגוי ולומר לו, או כסף או חיים, תן לי את הכסף, טוב אם לא, אני רחמון לצלון הורג אותך. אין לו בעיה, כי מעולם לא לימדו אותו שיש בעיה אם לא תגנוב, מעולם לא חינכו אותו שיש בעיה אם לא תרצח, הוא רואה יום יום לנגד עיניו רציחות וגניבות וגזילות, והדברים הכי שפלים, רחמון לצלון. אז יוצא ככה, כשהעולם מתנהג לא על פי דרך התורה, כשהעולם רחמנה לצלון, עולם גוי, ששם הכל מותר, גניבה, גזילה, רציחה, התויו ובויו, זה לא נקרא עולם. מסביר המהר"ל מפראג זצ"ל, שהתורה הקדושה, גמרא מתכוונת לומר, הקדוש ברוך אומר לעולם, אני נותן את התורה כיוון שאני רוצה שיהיה עולם נאה, עולם נפלא, עולם נהדר, עולם מתוק מדבש. זאת יכול להיות כשההתנהגות היא על פי דרך התורה, ואז כל אחד ואחד יודע, מה ששייך אליי זה שלי, ואני חלילה וחס לא אנסה אפילו דבר קטן, פרוטה אחד לגנוב מהשני, לא, רגע אחד לא אנסה חלילה וחס לעשות השגת גבול לשני או דברים אחרים. אם מתנהגים ככה זה עולם נהדר, אם לא זה תויו ובויו. הוא מדייק במתק לשונו ואומר, השם מתברך, כך לשון הגמרא, יתנה הקדוש ברוך הוא תנה ימעשה בראשית, אם ישראל יקיימו את התורה מוטב, מוטב פירושו מוטב, זה עולם טוב, טוב לי, טוב רספיחו מעל פיזור וחסב, הכל טוב ונפלא. אבל ואם לאו, אם עם ישראל לא יקבלו את התורה, אחזיר אתכם לטויו ובויו, העולם לא יחרב, לא פירושו שיהיה חזרה, טויו ובויו, הכוונה שרק מים ירחב על פני כל הארץ ויהיה חושך, לא, עולם יש, בניינים יש, ספינות ואוניות ומכוניות ורכבים, אבל טויו ובויו, אנדרלמוסיה בעולם, כמו שרואים רחמנא ליצלון, אצל העולם הגויי. בזה חשבתי מותר לומר, יום יום, יום יום, שיהודי אומר את המילים, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה השם נותן התורה. כמובן הפירוש המילולי עומד על המקום, כלומר, מודים להשם יתברך, שבחר בנו, ונתן לנו את התורה. אבל מתעמקים ואומרים, אשר בחר בנו מכל העמים, אנחנו רחמון לצלון היינו יכולים להיות בדיוק כמו העמים. מתי? אם לא היינו מקבלים את התורה, ונתן לנו את תורתו, על ידי זה שנתן לנו את התורה, ואנחנו מתחנכים על פי דרך התורה, ורוצים הלאה לחנך, ועל ידי זה משרישים את הילדים, ממתי שהם ילדים קטנים, שאסור לגעת בדבר שלו שלך, וצריכים להיזהר בכל הדברים שכתוב בתורה, אז העם ישראל זה באמת אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. שאנחנו מתבוננים רחמנא ליצלון ללא שום בושה וצריכים להתנצל, ואם קרה איזה מקרה מצער בטעות משהו, אז תקף ומיד רחמנא ליצלון, רחמון ליצלון, מה שקורה בעולם כשיהודי עושה דבר שנדמה לגויים, לערבים ימח שמם וזכרם שמשהו נגעו בהם, הם מכריזים בריש גלי שכל הכפרים, כל העיירות, כל הבונקרים של מאות קילומטרים מלאים עם תחמושת הכי חמורה, הכי מתקדם, ומכריזים בפירוש, לא מתביישים, בבתי חולים, בחדרי תינוקות, בכל מקום ומקום, בבתי ספר ללמידה, מקומות מאוכלסים עם אזרחים, הכל כדי רחמנא ליצלון להרוג יהודי. אין שום בעיה, תהיה אינטליגנטי,
תהיה גוי אינטליגנטי, תעשה את עצמך שאתה לא ידעת מזה. לא, אין להם שום בעיה. בימים אלו, כשאומרים על הדל יהודי, שיהודי אתה מתוק, אתה נהדר, אתה נפלא, זה לא מהשפה מלחוץ, זה לא גוזמה באלמה, אלא כל יהודי ויהודי מתוק מדבש ונופת צופים, הערך שלו עולה על כל הכסף שיש בעולם, וכל הכסף שבעולם לא מגיע לערך של איש יהודי אחד. הלוואי שהקדוש ברוך הוא כבר ירחם על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא מלא בעל החסד והרחמים, ואין לנו שום הבנה בהתנהגות שלו. אנחנו צריכים רק להאמין שמה שהוא עושה רק ככה צריך להיות ולא אחרת, אבל לבקש ולהתחנן לפני המלך, שהמלך יגיד תוימה למלך אמש חיס ערב, זה מותר לנו לומר. יהודים מתוקים, עם ההקדמה הזו, עכשיו ניכנס לקניין של פרשת השבוע בסייעת הדשמיה. פרשתנו, פרשת ויגש, מתחיל התחלת דגאולה, כלומר, אחרי שיהודה, הילד הרביעי של יעקב אבינו, נכנס בעובי הקורה, אחרי שקראנו בתורה אתמול בשבס קוידש, פרשת מקץ, את הסיפור עם הגביע, עם בנימין, ויהודה רואה שיוסף הצדיק, שכרגע עוד לא ידע שזה יוסף הצדיק, מתכנן להשאיר את הילד אצלו. יהודה נכנס לו בהקורה ומתחיל לדבר איתו מאוד מאוד חריף, מאוד חריף, והיגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני את כל המילים עליו. אחרי זה כתוב שיוסף הצדיק התגלה לאחים שלו, כתוב בתורה מילים מאוד מאוד מרגשים, כל מילה ומילה מתוק מדבש. יוסף הצדיק אחרי שהוא מתגלה לאחים הקדושים בפרק מ"א פסוק ד', ויאמר אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. האור החיים הקדוש זכותו תגן עלינו, על המקום אומר רעיון אדיר עד למאוד, ודברי אור החיים הקדוש לא צריך שום הסבר, רק ללמוד את המילים שהוא אומר, אז זה מביא יראת שמיים טהורה, זה משריש קדושה בלב האדם, כל קטע וקטע של לימוד אור החיים הקדוש, ובפרט אם מתבוננים וחוזרים על המילים הקדושים שהוא אומר בפרשתנו, מקבלים הבנה אחרת, תפיסת עולם אחרת מה שיש עד כה. אני רק אחדד את הדברים עם תוספת של כמה מילים. בפסוק הקודם, בפסוק ג', כתוב ויאמר יוסף אל אחיו אני יוסף עוד אבי חי. פסוק שני אחרי זה אומר ויאמר אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. כל ילד וילד שלומד את הפרשה, את הפסוקים האלו, נשאר עמום. הרי פה מדובר אחרי שכבר יוסף בפרשה שבוע שעבר, בפרשת מקץ, שהוא כן הכיר את האחים. הפסוק אומר ויקר יוסף את אחיו והם לא הכירו. הוא כבר ידע שאיזה הם, הוא הכיר אותם וידע. הרי פה הוא יודע שהסבל, הכאב, הצער, העוגמת נפש, אין של האבא יעקב אבינו, אין של השבטים שהתחרטו על עצם מה שהיה, על אף אין לנו שום הבנה בהשבטים הקדושים, בני קהל חי. צריך כל יהודי ויהודי לדעת, לפעמים אדם רוצה לומר איזה רעיון בעניין של השבטים הקדושים על המכירת יוסף. אם אתה רוצה לומר איזה רעיון, קודם תגיד בפה מלא שאני האדם הפשוט לא מבין, כיוון שהשבטים היו בני קהל חוי, יהודים שאין לנו שום השגה מה נקרא אחד מהשבטים. כולם כדוישים, כולם תאוירים, כולם מזעירים כאור הרקיע, כזוהר הרקיע. אין לנו הבנה בדבר מה שהיה. אבל התורה הקדושה מספרת את כל הסיפור. יוסף הצדיק רואה איך שיהודה נכנס לעובי הקורה ואומר לו, עבדך הרב את הנער, איך אלה אל אבי והנער איננו איתנו. אתה אמרת להם בפסוק הקודם, אני יוסף עוד אבי חי. טוב, עכשיו הם כבר יודעים שהם עומדים כאן על יד האח יוסף. מה תוספת בפסוק הבא? ויאמר אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. במילים האלו הרי הוא שופר בעצם
מלח על פצעים מאוד מאוד רגישים. הם הרי יודעים שיש כאן בעיה מה שהם עשו, והם התחרטו כבר מיליון פעמים וכבר בחו ועשו תשובה. ופה אתה אומר, אני יוסף, אשר מחרתם אויסי מצרוימו. הכוונה היא, אתה רוצה עכשיו להציר ולהגיד, אחים יקרים, אתם מחרתם אותי. כלומר, אתה רוצה לרמז שבלב יש לך לב כבד. כמובן, אין שום בעיה, היה לו מותר, לפי כל כללי ההתנהגות, שיהיה לו לב כבד. אבל זה שאומר את זה, ברגע הזה, הרגע העיתוי, לכאורה לא היה רלוונטי ולא היה העיתוי הנכון. למה? הפסוק הקודם אומר, כשהם שמעו אני יוסף ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבעלו מפניו, הם תקף ומיד נהיו כולם רחמנא ליצלון במצב של סיטואציה מאוד מאוד קשה, מאוד מבישה. הם נפגשים, עומדים פנים מול פנים נגד האח, הבן זקונים, שאבא אהב אותו, והם מכרו אותו, וכבר 22 שנה, הוא לא נמצא על יד האבא. האבא בוכה, כמו שלמדו בפרשת מקץ, כשיהודה אומר לאבא, תן לי את בנימין, שאני יעלה איתו, ירד איתו למצרים. מה יעקב אבינו אומר? אותי שיקלתם, יוסף איננו, שמעון איננו, וגם בנימין תיקחו, עליי היו כולנה. פסוק בתורה, פרשת מקץ. אז אם כן, כשיוסף הצדיק ראה את המצב שהם עכשיו נקלעו, למצב כזה מביש, כזה מצב שהם הכינו פניהם וכפשו פניהם בקרקע מהבושה, בפרט למי שלומד מדרש, פרשת השבוע, המדרש אומר שמהפסוק הזה יכול אדם להתלמד. אם כשיוסף הצדיק אמר את המילים אני יוסף, כתוב ונבעלו מפניו ולא יכלו לענות אותו, אז אדם מתלמד כשיבוא אחרי 120 וישאלו אותו את השאלות בשמיים, איזה בושה תכסה פניו מההתנהגות שלו. אז אם כן נשאלת שאלה, מדוע יוסף הצדיק ברגעים האלו הוא לכאורה שפך לא חבילה אחת של מלח, לא שתיים, אלא כמויות ענקות, ענקים של שקי מלח על פצעים מאוד מאוד פתוחים, שזה ודאי לא עשה טוב. מה המילים האלו? בא האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו, שידוע שכל מילה ומילה, כך העידו צדיקים, כל מילה ומילה של דברי האור החיים הקדוש, בכל פרשה ופרשה, בכל פסוק ופסוק, זה תורה מסיני, אור החיים הקדוש, הוא זכה למה שלא הרבה זכו. יש מספר בודדים של גדולי עולם בעם ישראל שבמשך הדורות הם קיבלו שם לוואי שמזכירים את השם שלהם, מוסיפים את המילה הקדוש. אחד מהם אור החיים הקדוש. בא אור החיים הקדוש ואומר אדרבה ואדרבה, במילים האלו התכוון יוסף הצדיק להוריד מהם את המתח, להוריד מהם את השברי לב, להביא אותם לחשיבה שלא יפחדו. אומר האור החיים הקדוש ככה, כשיוסף הצדיק אומר, אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי מצרימה, בעצם שהוא אח שלהם, הוא כבר אמר מקודם, הרי כאן היה יכול להיות די, שהיה אומר, אני יוסף, אשר מכרתם אותי מצרימה, למה הוא הוסיף את המילה אחיכם, הרי הם יודעים שהוא היה אח שלהם. אומר האור החיים הקדוש, יוסף הצדיק רוצה להודיע לאחים, אחי היקרים, אחי הנאמנים, אחיה האחים שלי הנכבדים, דעו לכם שאף פעם, אפילו ברגעים האלו, כשהתבצע המחירה, שהעבירו אותי, הרי היו סוחרים, ישמעאלים, שמכרו אותי למצרים, באותו רגע לא קעתה, זה לשון קודשו של האור החיים הקדוש, לא קעתה ולא נפגמה את המושג של אחווה ביני וביניכם. כלומר,
שנייה אחד, שבריר של שנייה אחד לא היה אצלי, שאצלי יוסף חלילה וחס ירד אפילו מיליון אחוז אפסי של העניין של משהו מהתואר של אחים חס ושלום. אני כל רגע ורגע מהרגע שמכרתם אותי ובאותם רגעים של המחירה שהתבצע, אחיכם, אני יוסף אחיכם, אצלי לא ירד את המושג של אח אפילו על רגע ושנייה אחד. ממילא הוא רוצה לעודד אותם, הוא רוצה לתת להם, לזרוק בהם, לנסוך בהם רוח חיים. עבדי, הם יצאו עכשיו ממנו ויתחילו למרות שרות דרישיהם, והם יתחילו לבכות ויתחילו לעשות את הכל, מה קרה, מה עשינו. אומר יוסף, אל תחשבו שהרגע עכשיו שהתגליתי אליכם אני חלילה וחס אנקום בכם, אני חס ושלום אעניש אתכם. לא ולא ולא, לא באלף רבתי. דעו לכם, אני יוסף אחיכם, ומוסיף את המילה אחיכם, אשר מכרתם אותי מצרימה, אפילו באותם רגעים נוראים שמכרו אותי למצרים, אז שנייה אחד לא נפגם ולא קעתה המושג של העניין של אחווה, של אחים. אתם נשארתם אחים שלי, אתם אחים שלי הלאה, לא ילמי עד ולנדה נצחים. זה אומר האור החיים הקדוש, מן היושר היה שאפסיק את השיחה ואקדיש עכשיו שיחה שלמה, מה שמובא בספרים הקדושים בגודל הלימוד של ספרי לימוד דברי תורתו של אור החיים הקדוש. אבל אנחנו מוגבלים בזמן, די לנו רק דבר אחד, שהתחלתי את השיחה עם הסיפור מהצדיק רב ישראל מרוז'ין. והצדיק הזה היה שש בנים חוץ בנות, הבן החמישי היה הצדיק הקדוש שקראו לו רבי דוד משה מצ'ורטקוב, היה רבי בעיירה צ'ורטקוב. הוא אמר שהאבא שלו רב ישראל מרוז'ין אמר, מובא בספרים הקדושים, הרבה ספרים של לימוד זוהר הקדוש, אפילו אדם שלא מבין, הרי הזוהר נכתב בלשון ארמי. נכון שהיום בדורנו, אוידו להשם כי טוב, יש כבר כמה וכמה פירושים שכל מילה מפורש גם בלשון הקודש, אבל אז זה עוד לא היה. אמר הצדיק רב ישראל מרוז'ין שהצדיקים אמרו שלימוד זוהר הקדוש מזכך, מתאר את הנשמה. אז והם אמרו שאפילו אדם שהוא לא מבין את דברי זוהר הקדוש, אלא הוא אומר את המילים בלי הבנה, עצם הדבר לומר דברי זוהר הקדוש בלי להבין, זה גם כן סגולה גדולה לזיחוך לטהרת הנשמה. אמר הצדיק רב ישראל מרוז'ין, ככה העיד בבן שלו הרבי מצ'ורטקוב זצ"ל, שהאבא זצ"ל רב ישראל מרוז'ין אמר, בדורנו, כלומר הוא כבר אמר את זה בדור שלו, שאדם לומד אור החיים הקדוש, אפילו הוא לא מבין אור החיים הקדוש, הוא רק אומר את המילים בלי להבין, זה סגולה לזיחוך וטהרת הנשמה. שוב, גם כן אותו דבר, היום בדורנו יש עשרות עשרות ספרים שיצאו, פירושים נרחבים, פירושים מאוד מאוד ביאור על כל אות ואות, כל מילה ומילה באור החיים הקדוש. אז כשאנחנו מתבוננים ברעיון קדוש הזה, שאור החיים הקדוש הוריד לעולם, אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי מצרימה, שאפילו כשמכרתם אותי לא קרה ולא נפגם המושג של העניין של אח, אחיכם, אני נשארתי אח שלכם, ורגע אחד חלילה וחס לא ירד אצלי את המושג של אחים. יש ספר שנקרא בית אברהם, לאחד מגדולי אדמו"רי סלונים שנפטר בשנת תרצ"ג צ"ג לפני 91 שנה. הוא כותב שצדיקים אמרו שרעיון כזה קדוש, רעיון כזה מרגש, שאור החיים הקדוש מפרש את המילה אחיכם אשר מכרתם אותי, שאפילו כשמכרו אותי נשארתי אחיכם, זה לא יכול להגיד אדם רק אם הוא בדרגה
כזו. אז מביאים הספרים הקדושים של אור החיים הקדוש היה גר במרוקו, היה לו אחד, אדם אחד שרדף אותו, הציק לו מאוד, עד כדי כך שרחמנא ליצלון, האדם הזה הלך והלשין לשלטונות על שנה על אור החיים הקדוש, והושיבו את אור החיים הקדוש בבית סוהר על זמן מסוים. כשהוא יצא, העיד על עצמו אור החיים הקדוש ואמר שהקדוש ברוך הוא יודע שרגע אחד לא היה בלב שלי אפילו מיליגרם אחד תינה או קפידה או איזה דבר על היהודי הזה. הוא הלשין מהשמיים, זה הגיע לי, ורגע אחד לא נפגם אצלי המושג של ואהבת לרעך כמוך, לאוף כל יהודי ויהודי, אפילו אדם שהציק ועושה לך הצרות והלשין עליך לשלטונות והושיב אותך בבית סוהר. כלומר, אדם שאומר רעיון קדוש כזה צריך להיות בדרגה הזה, ובאמת כך היה האור החיים הקדוש. מוריי ורבותיי, ציבור יקר, ציבור מתוק, ציבור נכבד, קהל קדוש, בני ישראל, יהודים נפלאים, ברגעים האלו כשאנחנו עומדים ומתבוננים אחרי שבשבת קודש קראנו פרשת מקץ, אחרי שעבר עלינו שבוע מתוק ונפלא של שמונת לילי ויום ימי חנוכה המסוגלים מאוד מאוד בכל הישועות, כמדומני שמן השמיים קוראים בפרשה הזה בשבוע הזה, ונרחיב את השיחה. ביום שישי הבא עלינו התאריך היהודי היא עשרה בטבת. עשרה בטבת, רחמנא ליצלון, אומרים חכמינו הקדושים, נבוכדנצר הרשע ימח שמו וזכרו, התחיל להציע, הוא רצה להחריב את בית המקדש, הוא ראה שלא הולך לו, הוא התחיל לעשות מצור על ירושלים. הגמרא מספרת, וככה מובא בחז"ל בכמה מקומות, שנתיים וחצי נבוכדנצר ניסה וניסה וניסה להחריב את ירושלים, את בית המקדש, ולא עלה בידו, אבל הוא התחיל לעשות צעדים מאוד נוראים כדי להכביד על עם היהודי בארץ ישראל. עשה רחמנא ליצלון הרבה הרבה דברים, הפסיק מזון, הפסיק תלות מים. לא נדבר עכשיו מהקשיים, הצרות שהיה אז. שנתיים וחצי לקח לו עד שהגיע היום 17 בתמוז, ואז בית המקדש הראשון, אז נפקע חומת ירושלים, ושלוש שבועות אחרי זה בתשעה באב, רחמנא ליצלון, נשרף בית המקדש. חכמינו הקדושים מסבירים שיום עשרה בטבת זה יום שמבחינה הלכתית צריכים לצום. יש הרבה קהילות שבתפילת שחרית אומרים סליחות. זה יום לא רגיל. בעצם היומיים לפני זה חטא וטט טבת, זה גם ימים לא כל כך קלים לעם ישראל. כתוב בחז"ל, וכך כתוב בשולחן ערוך, שזה שמובא בחז"ל שתלמי המלך גזר שתלכתוב את התורה בדת יוונית, ורחמנא ליצלון גם כן צרות מאוד מאוד גדולים מבחינה רוחנית שהיה לעם ישראל, היה בחטא טבת, תת טבת, יות טבת. בעשרה בטבת לפי שיטה אחד, יש גם שמייחסים שזה היה בתשעה ימים לחודש טבת, נפטר עזרא הסופר, שעזרא הסופר אומרים חז"ל במסכת סנהדרין, שהוא היה בדרגה גדולה וגבוהה כזו, שהוא היה ראו שהתורה תינתן על ידו. כלומר, אנחנו לומדים במשנה במסכת אבות, משה קיבל תורה מסיני, עזרא הסופר, אם לא מוישה רבינו, אומרים חז"ל, הוא היה בדרגה גדולה וגבוהה כזו, שהוא היה ראו לעלות השמיימה ולהוריד את התורה, כזה גדול היה עזרא הסופר. הוא בנה בעצם את בית המקדש השני, הוא ונחמיה בן חכליה, ועוד מה שמובא בחז"ל. חכמינו הקדושים אומרים שעל שלושה ימים אלו, ח' ט' י' טבת, ירד חושך לעולם, מה שקרה אז רחמנא ליצלון, מה שרצו לעשות לעם ישראל. יש אחד מגדולי הראשונים, קראו לו רבי דוד אבודרם, ספר שהבית יוסף, מרן הבית יוסף, המחבר של השולחן ערוך, מצטט אותו הרבה פעמים. אבודרם אומר ככה,
על פי הלכה, כששבע עשר בתמוז חל יוצא בשבת, לא צמים בשבת, דוחים את זה על יום ראשון. תשעה באב יוצא עם התאריך בשבת, לא צמים בשבת, דוחים את זה על יום ראשון. רק יום הכיפור זה יום היחיד שאפילו שחל יוצא בשבת, צמים. אומר אבו דרם זצל, אם עשרה בטבת, אם היה מציאות שעשרה בטבת היה יכול לחול בשבת, אז היו צריכים לצום גם אם בשבת. נשאלת השאלה, תשעה באב, שזה היה חורבן בית המקדש בפועל, שבע עשר בתמוז, שחומת ירושלים נפקע בפועל. אנחנו אומרים, אם יחל בשבת, לא צמים, דוחים את זה על יום ראשון. מה היה עשרה בטבת? נבוכדנצר התחיל את המצור על ירושלים. אז אם הוא התחיל לעשות את המצור, זה עוד לא כל כך חריף, נכון? המצור התחיל, אז זה יותר כאמור מתשעה באב ועשרה ושבע עשרה בתמוז, שאם עשרה בטבת היה יוצא בשבת, היו צריכים לצום. מה פשט הדבר? מרן החסם סויפר זצל, בדרשות חסם סויפר, מחדש דבר, ורעיון כזה אי אפשר להגיד לאדם, רק אדם שרואה בשמיים מה שנעשה, רק אדם שרואה איך מתנהגים בשמיים, הוא יכול להוריד כאן על העולם הזה ולספר לעם ישראל מה שקורה. אומר מרן החסם סופר זצל, שכל שנה ושנה בתאריך של עשרה בטבת, מתכנסים ומתאספים בשמיים הבית הדין של מעלו, ודנים האם לקרב כבר את הגאולה, להביא את משיח תקף ומיד, או לתת עוד לחכות לעם ישראל עד שיבוא הגאולה. אומר החסם סופר זצל רעיון אדיר וקדוש, בשבת אסור לצום על דבר שהיה איזה דבר לא טוב. נכון, נשרף בית המקדש, אבל זה לא דוחה שבת. הופקה חומת ירושלים, לא דוחה שבת. אבל המשנה אומרת במסכת תענית, שאם חלילה וחס הסנהדרין או הבתי דין רואים שצרה מגיעה וקרובה לבוא, צרה מאוד מאוד גדולה חלילה, אז מותר בשבת לצום מפני רויה הגזירו, שהגזירה לא תתבצע אלא תתבטא לפני שזה יקוים. אומר החסם סופר זצל, ממילא מובן היטב, עשרה בטבת הרבה יותר חמור משבע עשר בתמוז ותשעה באב. נכון שבשבע עשר בתמוז הופקעה חומת ירושלים בפועל, נכון שבתשעה באב נשרף בית אלוקינו, אבל מבחינה הלכתית אסור לצום בשבת על צרה שהיה, על צרה שרחמנה לצלון עלולה לבוא. על זה אומרים חכמינו הקדושים במסכת תענית בפירוש, שמותר בשבת ומזיקין, זה הלשון במשנה, מזיקין ומטריעין בשבת על צרה שרחמנה לצלון עלולה לבוא. ממילא אומר מרן החסם סופר, כיוון שבעשרה בטבת מתכנסים בשמיים לדון האם לקרב כבר להביא להכיש את הגאולה שהכולה כבר תהיה או לא, זה בבחינה ש רוצים לקרוע את הגזירה, לקרוע את הגזר הדין, להתחנן ולהתפלל לפני שהצרה תבוא, אז אם עשרה בטבת היה יוצא בשבת, היה מותר מבחינה הלכתית לצום בשבת. ככה אומר מרן החסם סופר זצל, שהעיניים שלו ראו מה שקורה בשמיים, והוא זה שמגלה לעם ישראל את הגילוי האדיר. מוריי ורבותיי, עם ישראל כבר יותר מ-1955, או לפי גרסה אחד, 1956 שנה נמצאים בגלות אחרי חורבן בית המקדש השני. לא הזמן כאן לפרט, ולא צריכים לרחמנה לצלון לדבר דברים שלולים, לגרום כאב ועגמת נפש, מה שעם ישראל רחמנה לצלון בכל הדורות מחורבן בית המקדש, מה שעבר עד רחמנה לצלון את השחיתות, את הגזירות, את ההריגות, רחמנה לצלון בכל אירועים שרחמנה לצלון עם ישראל, אם זה בארץ ישראל או בתפוצות, מה שסבלו וסובלים רחמנה לצלון גם עכשיו
מאחמון לצלום, מהגויים, מערבים ימח שמם. אין לנו עסק בנסתרות, אבל אחד הדברים שכתוב במדרש, כשישראל באגודה אחד, אין כל אומה ולשון יכולים לשלוט בהן. כלומר, כשעם ישראל נמצאים אגודים מאוחדים יחד, אז בסייעתא דשמיא, כל הגויים אפילו שירצו להתכנס ולעשות רע לעם ישראל לא יוכלו. למה? אצל השם יתברך, כשהוא רואה שהבנים שלו מאוגדים, מאוחדים, ויש הבנה, ויש כל אחד סבלנות לשני, כל אחד מוכן להבין את השני, אז שמחה עצומה לקדוש ברוך הוא, כי אנחנו הבנים שלו, אתה אבינו ואנחנו בניך. כדאי כאן לצטט, יש אמרה מאוד מרגשת, מאוד מרגשת, מהצדיק הקדוש רב ישראל, רבי שלום מבלז, זכותו תגן עלינו, שהוא אמר, בראש השנה בתפילת מוסף, ואותו דבר ביום הכיפורים, בקטע שהוא נתנה תוקף קדושת היום, כתוב שמה, ומלוכים יחופי זיון וחיל וראודו יויחי זון ויוימריו הנה בו יוים הדין לפקוד על כל צבו מורוים בדין. של רבי שלום מבל זצל, מה יש למלאכים לפחד? מה החיל ורעדה שיש להם? האם הם עברו אי פעם על הציווי השם? הם נמצאים בשמיים, אין להם יצר הרע, אין להם יצר טוב, אין להם משיכה לשלילי, אין להם משיכה לחיובי. מה הבעיה שלהם? מדוע הם כשבא ראש השנה, יום הכיפורים, הם מתחילים לפחד, והם בעל הפיוט אומר, ומלאכים יחפי זון, וחיל ורעדה יחפי זון, ויאמרו, הנה בו, יום הדליף כדי על כל צבומו רואים בדין. מה הפחד שלהם? אומר רבי שלום מבל זצל, שבא ראש השנה ויום הכיפורים, המלאכים רואים את אהבה עצומה שהשם מזברה רוכש ואוהב את עם ישראל. הם רואים איך השטן וכל הפמליה שלו מנסים לקטרג על עם ישראל, ואז הם מפחדים שהשם יתברך יתבע אותם ויגיד להם, מדוע במשך השנה לא אמרתם דברים טובים על הבנים שלי, על אף שהקדוש ברוך הוא יודע את הכל, לא צריכים לספר לו, אבל אתם המלאכי עליון, למה לא אתם מרבים להגיד, רבונו של עולם, הבנים שלך מתוקים, עם ישראל יקרים וחביבים, הפחד שלהם שגם הם בראש השנה יעמדו לדין ויגידו להם, אתם במשך השנה לא הרביתם להגיד דברי שבח, לא הרביתם להגיד מחמאות לשם יתברך על הבנים הנפלאים, העם הקדוש שיש לו בעולם הזה. הצדיק הזה רב שלום מבלז אומר, ביום שני וחמישי יש הנוהגים שאחרי קריאת התורה, לפני שמתחילים אשרי, אומרים, יהי רצון לפני אבינו שבשמיים, יש שם ארבע קטעים שמתחיל יהי רצון לפני אבינו שבשמיים, לכונן את בית חיינו, ואחרי זה ארבע תפילות, אחרי זה הקטע החמישי מתחיל, אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, בים, ביבשה, המקום ירחם עליהם. למה שמה הקטע הזה לא מתחיל עם הקטע יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים? הרי רוצים לעורר רחמי שמיים שאחינו בני ישראל הנמצאים בשביה, בים, ביבשה ובכל מקום שהם כבר ייבשו ויפקדו לטובה. למה לא מתחילים עם יהי רצון? אומר הצדיק הקדוש רבי שלום מבלז רעיון מאוד אדיר, כשהיהודי מתחיל את המילים אחינו כל בית ישראל, אתה מדבר על עם ישראל, אתה לא צריך להגיד לפני זה יהי רצון. למה? שהקדוש ברוך הוא רואה שיהודים מתחילים לבקש על כל אחד, על האח שלו, כלומר, הרי כל עם ישראל אחים, ויהודי מתחיל אחינו בית ישראל, אז במילא אתה מראה שאתה מדבר לא רק עליך, לא אתה מתכוון לך, אלא כל עם ישראל.
אז מתעורר ומתגלה את רצון הגדול והענק בשמיים, ואז אתה לא צריך להגיד יהי רצון לפני זה, אלא נהיה רצון עצום, נהיה רעבה דרעבין, רצון עצום, ואת רחמים מתעורר בשמיים, בלי להקדים קודם לבקש יהי רצון. בארבע קטעים הקודמים, תפילות הקודמים צריכים להגיד קודם יהי רצון, להבינו שבשמיים, כלומר, יהי רצון שיהיה עכשיו רצון שמה שאנחנו מבקשים יקוים. שמבקשים על אחינו בית ישראל, לא צריכים להגיד יהי רצון, נהיה עד רצון עצום. רואים מזה מה וכמה הנקודה שהקדוש ברוך הוא רוצה שכל יהודי ויהודי יסתכל על השני, אתה אח שלי. איי, הרבה פעמים פגעת בי, איי, הרבה פעמים ציערת אותי, איי, הרבה פעמים חלילה וחס עשית לי רע. בסדר, הנכון, אנחנו לא בדרגה של אור החיים הקדוש להגיד את המילים האלו, אחיכם אשר מכרתם אויסי מצרימו, אבל תחשוב, דוד המלך אומר, למען אחי ורעי אדברו נושלו אמבוך, למען אחי ורעי, כשיהודי מסתכל על כל עם ישראל, אחי, אתם אחים שלי, ורעי, אתם הרעים, הידידים שלי, אדברו נושלו אמבוך, יכולים אז לבקש מהשם יתברך שלום, שהכל יהיה בשלמות, שעם ישראל כבר לא יסבלו צרות באף דבר, רק יהיה שלום ושלווה בכל צד וצד. כדאי כאן לספר דבר מאוד מרגש ומאוד מעניין. הרב מפונוביץ' זצ"ל, אי אפשר עכשיו להסביר גודל פעולותיו הנשגבות. יהודי שיכולים עליו להגיד, דוד המלך אומר, מקימים מאפר דל, מאשפות ירים אביון. היהודי שזכה לחולל מהפכה בכל העולם כולו, כמובן כאן בארץ ישראל, בחוץ לארץ לפני השואה, אבל פעולותיו הנשגבות, מה שהוא עשה כאן, הביא למאות מאות אנשים להתלמד שאין מקום לייאוש, והעיקר שצריכים להיות בשטח העשייה, ואם עושים יש יד הדשמיה. היהודי הזה שהקים אימפריות, אימפריות של תורה בבני ברק, באשדוד, בכל סוגי המובנים, לא רק ישיבות, אם זה בתי אבות, אם זה בתי מעונות, בתי ספר לבנות, לשבורי לב, אי אפשר להקיף את מה שהוא עשה. הוא נסע הרבה בעולם כדי לגייס כספים, כדי שיוכל לבנות תורה. בדרך כלל הרב מפונוביץ' זצ"ל ידוע היה איש מצליח מאוד, ואיפה שהוא בא הוא זכה עם מתק ספסטותיו, עם המתק, המתיקות החן שלו, להביא לאנשים לדעת ולהבין שנכון שכסף זה דבר מאוד טוב, אבל לתת את זה לבנות תורה, אין יותר טוב ממנו. אחד המקומות שהוא הגיע ושמה לא העירה לו השמש, המזל לא העיר לו שמה, הוא דרש ודרש ושכנע, הצלחה שמה לא הייתה. הוא הגיע הביתה בבית האכסניה, הוא אמר לבעל האכסניה, תראה, מזה שלא עשיתי כסף אני בכלל לא שבור, לא שבור בכלל. למה? מה שנגזר מהשמיים, כמה שאני אעשה, זה גם נגזר מאיפה שזה יהיה, אם לא כאן, בשיעת הדשמיים מקום אחר. אני שבור, אומר, אני מרגיש שכאן חסר כאן איזה דבר, איך ייתכן שהציבור לא נדלק ולא מתלהב כשהם שומעים, בונים תורה, רוצים תוירה, רוצים לבנות דורות של תוירה. אם זה לא נקלט, הפירוש יש כאן בעיה, לא מפני שהציבור כאן לא טוב, הולך חלילה וחס עם משהו לא בסדר. כנראה משהו בסיסי יסודי חסר כאן, ועל זה הוא מאוד שבור. אחרי כמה דקות, הוא אומר לבעל האכסניה, תעשה איתי חסד. תתקשר לגבאי הראשי של הבית כנסת הגדול כאן בעיר, זה היה באחד המקומות בחוץ לארץ, מפני הכבוד לא מזכירים את השם, אבל ידוע שהמקום הזה אחד המקומות היום, מקומות שהומה תורה, כל כולו תורה יראת שמיים ואימפריות של חסד. וביקש מהגבאי שהוא מבקש שיתפיס מודעות, יעשה טלפונים,
שהרב מפונוביץ' רוצה להגיד דרשה, שהדרשה תהיה דקה אחד, והוא מדגיש שחלילה וחס הוא לא ידבר אז בדקה מילה אחת על כסף. הגבאי היה יהודי חם לב, הוא ידע שהרב מפונוביץ' מאוד שבור, הוא עשה מה שהתבקש, הוא שכנע והתפיס מודעות טלפונים, הגיע 4 בצהריים, הבית כנסת שם העירוני היה אפס מקום, לא יכלו להכניס מחט. הרב מפונוביץ' הצל נעמד על יד ארון קודש ואומר, אחי וראי היקרים, לא באתי עכשיו לא על כסף ולא על שום דבר, יש לי שאלה שמנקר לי כבר כמה זמן בראש ולא מצאתי עד כה תשובה. אם אחד ימצא לי תשובה, עודה לו מאוד. באתי להציע את השאלה ואשמח לקבל תשובה. זה תהיה כל הדרשה. מה הדרשה? דקה אחת. מה הדקה הזו? בפרשת וייצא, כשיעקב אבינו בא לחרן, והוא בא במקום שהרועי צאן מתאספים, הוא רואה שם, כתוב בתורה, 3 עדרי צאן רופצים, ונאספו שם כל העדרים, כלומר, כל המאות מאות צאן והרועי צאן, ויעקב רואה שהם רוצים ללכת הביתה. כתוב בפסוק, ויאמר, יעקב אומר להם, אין היום גדול, לא עת אסף המקנה. הרי לא הגיע עוד הזמן לאסוף את המקנה, את הצום וללכת הביתה. למה אתם הולכים? אשקו הצוין, תשקו את הצוין שיהיה לכל הבעלי חיים לשתות אחרי זה, לכו וראו. למה אתם הולכים עכשיו? מוריי ורבותיי, בואו נסתכל אחד לשני בעיניים. שמעתם אי פעם אדם זר, לא מכירים אותו, לא מקומי, בא ואומר לרועי צאן חוות דעת? אחד שאל אותו, השאלה מתחדדת עוד יותר. ודאי יעקב אבינו, בתור בן של יצחק, בתור נכד של של אברהם אבינו, ודאי הלך עם בגדים של איש יהודי. הם הרועי צאן היו גויים. הם ודאי ראו כאן אדם עם צורה של איש יהודי, נשוא פנים, עם בגדים של איש מכובד. הרי טבע של גוי שרוצה להרוג את היהודי, כמו שרב שמעון בר יוחאי אומר, הלכה בידוע שעשיו שונא ליעקב. מה הפירוש של המילים האלו? מה אתה מדבר לאנשים שאף פעם לא ראית אותם, הם לא ראו אותך, ואתה אומר להם דעות? הם שאלו אותך? מה הפירוש שאתה אומר להם? לא את אסף המקנה, למה אתם כבר הולכים? אשקו את הצוין, קודם תשקו את הצוין, ואחרי זה תלכו ותראו. מה זה? מה הפירוש הזה? הרי היה חסדי שמיים עצומים, שלא קם אחד מהרועי צאן, ולא נתן לו רחמנא ליצלן, סטירת לחי מצלצל ואומר, יהודי תלך מכאן, תסתלק מכאן, מי אתה בכלל? מה אתה רוצה להגיד, מה שאתה בא להגיד לנו דעות? איך יעקב אבינו עשה את הדבר הזה? קודם כל מבחינת הגיוני זה לא שכלי, לא עושים דבר כזה. אדם מכובד צריך לשמור על הכבוד שלו. אם אתה יהודי, בן של יצחק, מה אתה רוצה? שהגויים יגידו, לך מכאן יהודי? מי ביקש ממך להגיד לנו דעה? איך הוא עשה את זה? זה היה השאלה. והרב מפונוביץ' הצל אמר, השאלה הזו מנקרת לי כבר הרבה זמן, למי שיש לו תשובה, אבקש להגיד לי. הרב מפונוביץ' יורד המדרגות של ארון קודש ומתיישב בבית כנסת, אולי אחד ייגש להגיד תשובה. עובר כמה דקות, עוד כמה דקות, ואף אחד אין לו תשובה, ואנשים מתחילים לאט לאט לבקש, כבוד הרב שליטה, אם לרב יש תשובה, היינו שמחים מאוד לשמוע את התשובה. הרב מפונוביץ' הצל עלה חזרה על המדרגות על יד ארון קודש ואמר, יהודים יקרים ומתוקים, התשובה מופיעה בשתי פסוקים לפני חוות דעת שהוא אמר. בראשית פרק כ"ט פסוק ז', שם כתוב שאומר להם, אין עוד היום גדול, לא עת אסף המקנה, ושאלנו את השאלה,
מי ביקש ממנו חוות דעת? בפסוק ד', שלוש פסוקים לפני זה, כתוב, ויאמר להם יעקב, אחי מאין אתם. אמר הרב מפונוביץ' הצל, רעיון קדוש ואדיר, והרבה הרבה יכולים להתלמד ולהתחזק, ללכת עם המילים האלו. אמר ככה, השפה של גוי, זה שפה לא מכובדת. דבר ידוע, גוי לא יכול לדבר שפה יפה. אם הוא מדבר זה מעושה, זה לא הטבע שלו. איש יהודי, המילים שלו נקיים, אינטליגנטים, אלה מילים מאוד מאוד מחממים את הלב. כשאדם רוצה, לפעמים צריך אדם להוכיח את השני, להעיר לו איזה הערה. אם הוא מתכוון לטובה, אם מתכוון באמת טובת האדם, אז הוא יבחר את המילים שלו הולך לומר, יסנן שיאמר רק מילים נקיים, לא דוקרניים, לא פוגעים בחבר, אלא יבחר מילים מאוד מרגשים, וזה לבד כבר עושה את, את התועלת מה שיש. יעקב אבינו אומר את התורה הקדושה, שכל העדרים נאספו שמה, ויאמר להם יעקב, אחי מאין אתם? זה הפעם הראשון שהם פוגשים באדם הזה. אני לא יודע אם יעקב הלך עם טפוטה, או הולך אולי עם צילינדר, עם פרק, הוא הלך אולי עם איזה בגד ירושלמי, לא יודע איזה בגדים הוא הלך, אבל ודאי הוא לא הלך כמו הרועי צאן, ודאי הוא היה הלך כמו בן ישיבה, שהוא למד 14 שנות תורה בשם ועבר, בנו הקדוש של יצחק, נכדו הקדוש של אברהם אבינו, ודאי ואין ספק של יעקב אבינו היה זקן גדול, פיות מאוד יפים, ארוכים, ועם בגדים מאוד מרגשים. הם לא ראו אף פעם את האדם הזה. הם מזהים זה יהודי, זה ודאי. הם מרימים גבות עיניים אחד לשני. אתה שומע? אתה שומע מה שהוא אומר? הוא פונה אלינו עם כאלו מילים מרגשים, אחי מאין אתם? זה פעם הראשון שהאדם פוגש אותנו. הפעם הראשון שהעיניים שלו פוגשים אותנו. ותראה איך הוא מדבר. כשאדם פונה לשני ואומר להם, אחי, מאין אתם? אתה הכי יקר, אח יקר ומתוק. אז אפילו גוי שהוא מקבל עכשיו בעצם הערה, הוא יכול להגיד ליעקב, מי שאל אותך? מי אתה בכלל שנשמע בקולך? למה אתה בכלל מדבר? לא כתוב בתורה אף מילה אחד שאחד מהרועי צאן ענו לו איזה מילה לא הוגנת. שאחד חילה וחס אמר לו איזה הערה, לא, תקף הם אמרו מה אנחנו יכולים לעשות, אי אפשר לנו לגלול את האבן. יעקב אבינו ניגש וגולל את האבן, אז הם ראו שמה שהוא אמר הוא איש לבבי, הוא יכול להגיד לא, אני לא רוצה לגלול את האבן, מה לי ולכם? לא, כשאדם שואל אחי מאין אתם, סימנו שכל כולו תוכו כברו, הוא כל כולו מתוק מדבש. כשאדם אומר אחי מאין אתם, מדבר לזולת עם לשון מכובד, עם לשון לבבי ורגשי, אז אפילו כשהשני שומע כאן הערה מסוימת, הוא מקבל כי יודע שיצא מלב טהור. יוסף הצדיק אומר להם, אני יוסף אחיכם, אחי, אח מתוק, אח יקר, אח נפלא, אשר מכרתם או יסי מצרימו, אפילו אז התמונת מושג של אח לא נפגע אצלי. יהודים יקרים, 10 שבועות עם ישראל בארץ הקודש, מתרחמנה לצלום, מתבוסס בדם, בדרום, בצפון, חוץ רחמנה לצלום מהרבה הרבה שברי לב, והרבה כאבים שיש להרבה הרבה מעם ישראל, במקומות אחרים, בדברים אחרים, מחלות מסוימות, צרות וכאבים. בואו יהודים נגביר את התפילה, למען אחי ורעי, אדברה נו שלום בו, נבקש שנקרא,
קח לתשומת ליבנו, אדם יהודי לא חי לעצמו, גוי לא מסתכל על השני, גוי לא אכפת מהזולת, יהודי כל כולו, אני לא לבד, אני שייך לעם הקדוש, העם הנבחר. צריכים להגביר את כוח התפילה, להגביר יותר, לבקש ריבונו של עולם, שעם ישראל איפה שהם נמצאים, מי מדבר אלו האחים היקרים שנמצאים בחזיתות, ומי מדבר ההורים, הילדים, סבים, סבתות, מחכים לשמוע איזה קול, איפה הם, איפה אתם בני היקר או אח יקר, קטן יקר, חמי היקר, כמה וכמה, מאות משפחות, מאות מעם ישראל, רחמנא ליצלון כבר 10 שבועות שחייהם אינם חיים. אנחנו צריכים להגביר יותר את הכוח התפילה, יותר את הכוח של אחי אתם. נכון, אנחנו לא בדרגה של יוסף הצדיק, אבל כל יהודי מותר לו לעשות משהו לפעמים. הוא פגע בך, הוא דיבר אליך לא נכון, לא יפה, אמס, הוא עשה עוול. אבל אולי אני אהיה ג'נטלמן, אולי אני אתגבר ויהיה בבחינת אני אחיכם אשר מכרתם מויסי. כל פעולה ופעולה שיהודי מגביר ועושה עבור האחדות, האחדות של עם ישראל, של להיות לאהוב את הזולת, לא לרחל ולא לדבר ולא להלשין ולא לגרום מריבה ולא להליב את האש, לפעמים מדבר קטן עושים ממש מדורה גדולה, רחמנא ליצלון. לשם מתברך כואב הדבר, הקדוש ברוך הוא הרי בצרה יותר מאיתנו, כי הפסוק אומר אמו יונויכי בצורו, הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מבינים את החשבונות, אבל כשהוא צריך לעשות את הדברים האלו, שכל כך רחמנא ליצלון, כל כך הרבה דם של עם ישראל נשפך, הרי לקדוש ברוך הוא צער עצום, צער נורא. אנחנו הבנים של השם מתברך, בנים נאמנים, בנים נאמנים משתדלים שלאבא לא יהיה שום כאב. בואו אחי יקרים, למען אחי וריוי אדברו נושלוים בוך, למען בייס השם אלויתנו. אנחנו רוצים כבר שבייס השם אלויתנו, הבית המקדש, יהיה כבר על ידי זה למען אחי וריוי. נגביר את המושג של אחווה ואהבה בין יהודי ויהודי, בזה נעורר למען הבייס השם אלויתנו, אהבה כשאותו יבלוך. יהי רצון לפנבינו שבשמיים, שהימים האלו הבאים לקראתנו יהפכו בסייעתא דשמיא לששון ולשמחה, שכבר לא נצטרך לצום בעשרה בטבת. הקדוש ברוך הוא ישלח את משיח צדקנו ויגאל אותנו הגאולה האמיתי, שהשם יעזור שכל עם ישראל בכל מקום ומקום שיהודי נמצא, הקדוש ברוך הוא ישמח אותו, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבב ישראל לטובה, לברכה, לחן ולחסד ולרחמים. סייעתא דשמיא בבריאות הגאולה השלימה, בשמחה ובטוב לבב, ושהשם יעזור שכבר יתעורר בשמיים, שהקדוש ברוך הוא יגיד הגיע הרגע שאני גואל את עם ישראל ואני שולח את משיח צדקנו, והקדוש ברוך הוא גואל אותנו הגאולה האמיתית. אמן, כן יהי רצון. שלום שלום אחי היקרים, אחי מתוקים, למען אחי וריוי אדברו נו שלום בוך.